אני מבין היטב מה כולם עוברים, גם אני בתוך אותה סירה, אז אני חושב שלי לאין ניסיונות וקושיים, כולנו בני אדם. אבל החוכמה בזמן הזה, רבותיי, זה כל הזמן להסתכל למעלה, ולהגיד, מה השם עכשיו ורוצה ממני? מה, מה השם אלוקיך שואל מעמך? אתם יודעים, פעם אמר אחד מגדולי האדמו"רים, אמר ככה, כתוב בפסוק, ועתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך? כי אם נראה את אדוני אלוהיך. שואל האדמו"ר, תראו זה שאלה יפה, מה הפירוש? מה זה ועתה? היה צריך להיות כתוב, מה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם נראה, מה זה ועתה? מה זה ועתה? ועתה, ועכשיו, שאו אדם. מה נכנס פה מן הוועדה? תשבו איזה יופי. אומר האדמו"ר, יהודי, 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 תקשיב היטב. אתה צריך לדעת בכל מצב שאתה נמצא. כל ניסיון שבא עליך, בואו ניקח דוגמה, מישהו הרגיז אותך. מישהו שפך עליך קיתונות של בוז. מישהו הרס לך משהו, מישהו קלקל לך. ואתה עכשיו יכול להתנקם בו, אבל יש איסור מדאורייתא שלא תגרום ולא תיטור. זה כתוב באותה תורה שכתוב לא לאכול חזיר. זה איסור מדאורייתא וזה איסור מדאורייתא, אותו דבר. רק מה, יש מצוות, קורא לזה החפץ חיים, עם מזל ובלי מזל, זה הלשון של חפץ חיים. יש מצוות בלי מזל. חזיר זה מצווה עם מזל מאוד גדול. כולם נזהרים. חזיר, אפילו חילונים, משוגע, אל תגזים. חזיר, מה אתה משוגע? אל תגיד, לא אוכל חזיר. זה מצוות עם מזל. צד שני, לשון הרע, מצווה בלי מזל אומר החפץ חיים. שהיא חזיר לידה זה כמו קפצון. שכולה כשלוש עבירות החמורות עבודה גם זרה וגדולה שחרור דמים. רבותיי, אז יש לי עכשיו פתאום הזדמנות להתנקם בו. מישהו פה העלה על המנגל את ראובן. מה זה העלה על המנגל? מתחילים לדבר על ראובן. אתה מתחיל לזרוק מילים, זה אומר, הוא ככה והוא ככה. פתאום אתה בא לך בפה, וואו, וואו, אם אני פותח עליו. וזה על הלשון, ואתה יודע, כולם מקשיבים לך. וזה כיף להיות כזה. זה יצר הרע, נורא והיום, לספר איזה לשון הרע עסיסי, וכולם ככה מקשיבים. מה אתה אומר? זה כיף להרגיש בולט, זה יצר הרע, זה סטרה רצינית מאוד, שנותנת לאדם כוח, כך כתוב בזוהר הקדוש, שיש איזה רוח למעלה, כך מביא הגרא. יש איזה רוח מיוחדת שמפתה את האדם לדבר לשון הרע, ונותנת לו הנאה גדולה מזה. אומר אותו האדמו"ר, יש לי עכשיו איזה ניסיון לגנוב, לשקר, לא משנה, להסתכל במקום שלא צריך, לשמוע מה שלא צריך. אומר, באותו רגע אתה צריך לשאול את עצמך, ואתה עכשיו ישראל, לא, לא. אני שואל אותך שאלה, מה השם אלוקיך שואל ממך? אומר הבורא יתברך, מה היה רוצה ממך עכשיו? שתתנקם או שלא תתנקם? שתספר את הלשון הרע או לא תספר? שתקלל אותו או לא תקלל אותו? שתצעק או לא תצעק? שתשמע את הדבר הזה או לא? מדברים פה לשון הרע, ומה זה אתה מת לשמוע? או לסתום את האוזניים או לברוח משם. ואם יושב בחבורתם, אמר רבי אליעזר, בפרקי דרבי אליעזר, כך ציווה אורקנוס לבנו, בני דע לך, בשעה שאתה יושב עם אנשים שהם מספרים לשון הרע, אתה יושב בתוכם, כל החבורה הזאת בשמיים נכתבת בשם חבורת רשע, חבורת הזבל. אתה רוצה להירשם בשמיים חבורת רשע? אחרי שימות יבוא יגיד לו שלום, אתה מחבורת רשע. עם זקן! עם פאות, עם תפילין, עם רבנו תם, חבורת רשע, אני! עכשיו אתה בדוח מספר לשון הרע, השתתפת והיית מאוד דומיננטי בעסק. אתה מחבורת הרשע? אתה מחבורת הזבל? אוי ביי, ואתה ישראל, אומר הרב, מה זה ואתה? עכשיו, בניסיון העכשווי שיש לך, מה השם היה מצפה ממך?